המשכנו לנסוע עד שהגענו למוצב בטוח. שבעצם מנקה לו את השטח. מעולה, סיימנו, נכון? כן, סיימנו. אנחנו עוזבים ל... היו בין 40 ל-50 פצועים. אמרנו טוב, נחלץ אותם קודם, ואז נחזור לרופאות. אנחנו ממשיכים. כל הכבוד. להבריח אותם בעזרת מסקר החוצה, ושאנחנו נוכל לבצע ירי סלקטיבי רק על המלוכלכים. ברגע שהתחילו לבצע עלינו ירי מבפנים, התחלנו לנהל איתם לחימה. אני קפצתי מהבית. עוד השעה כבר 10 בבוקר הייתי בהתקלות ליד צומת אורים, שטח פתוח וכאלה. כל צומת שאתה מתקדם בערך יש לך כיתת יורים שמחכה לך. פרקנו וניהלנו לחימה. על כל נקודת מה? כל נקודה, בסוף יורים עליך, פרקנו לחימה. אני אומר לך שאנחנו נכונים, אנחנו מוכנים, ושום דבר לא יזיז אותנו. בדיוק. אני פה בחטיבת מרום עם יחידות מיוחדות, לוטר, עוקץ, יחידות רבות אחרות שעושות עבודת קודש, לוחמים ולוחמות, שבשעות המיידיות אחר ההתקפה, אפילו תוך שעה, התייצבו במקום, נלחמו מלחמות גבורה, הצילו אנשים, איבדו חברים, בלמו את האויב. אנחנו בעיצומה של המערכה. יש לנו הצלחות מאוד מרשימות, אנחנו בפאתי העיר עזה, כבר יותר מפאתי העיר. אנחנו מתקדמים, יש לנו גם אבדות, אבדות כואבות, כי כל חייל שנופל זה עולם ומלואו, וליבנו מהמשפחות. אבל אני רוצה להעביר דבר אחד, ואמר את זה עכשיו אחד הלוחמים. שום דבר לא יעצור אותם. אני קורא לבלתי מעורבים, צאו, צאו, תתפנו דרומה, כי אנחנו לא נעצור בפעילות שלנו לחסל את מחבלי החמאס. אנחנו נתקדם, וננצח, ונעשה את זה בעזרת השם ובעזרת הלוחמים הגיבורים שלנו. אני סומך עליכם, אני מאמין בכם, עם ישראל כולו עומד מאחוריכם עד לניצחון. תודה רבה לכם. תודה רבה.